הגעתי במרפאת והתפגשתי שם את הרופא, הוא לא הבחן את הבעיה. דובר בסרטן. האם הצבא נרדם בשמירה על בריאות ילדינו? משהו שהיה יכול להיגמר בטיפול שמרני, מגיע למצב של אשפוז. האם יהיה אפשר למנוע את הטרגדיה הבאה? אם היו מביאים אותו לפני, האם היה ניתן להציל את לידור? הוא בפירוש ענה לי כן. המערכת.